Shabbat Shalom. This is a Shabbat of transition. We're in a moment of inflection after Rosh Hashanah and Yom Kippur, hopefully having unburdened ourselves, feeling lighter, hoping for the ability to bring about transformation in our lives, all the things that we envisioned, committed to on Rosh Hashanah and Yom Kippur, and just about to enter the joy of Sukkot. So we're in the middle of this transition between Yamim Noraim and the joy of Sukkot. It's explosive and beautiful. And then we move into a year, hopefully, of blessings and accomplishments, and of course, challenges. So in that spirit, we begin our Shabbat morning tefillah on page 99, Modeh ani lefanecha. Bottom of page 102. Shachar, page 103. Baruch atah Adonai Eloheinu asher natan לנו Baruch atah Eloheinu שעשני בצלמו ברוך אתה אלוהינו מלך העולם שעשני ישראל ברוך אתה אלוהינו מלך העולם מלביש ערומים ברוך אתה אלוהינו מלך העולם מתיר אסור ברוך אתה אלוהינו ים תוקף כפופים ברוך אתה אלוהינו מלך הברכה הארץ על המים ברוך אתה אלוהינו מלך העולם אשר נמצא לגבר ברוך אתה אלוהינו מלך העולם שעשה לכל צורכי ברוך אתה אלוהינו מלך העולם עזר ישראל לגבורה ברוך אתה אלוהינו מלך העולם ברוך אתה אלוהינו מלך העולם הנותן היה כוח ברוך אתה אלוהינו מלך העולם מעביר חגדי שלנו וישנה רבותיי שתלמידים לתורתך תלמידים למסותך אבל תלמידים חדים ולעמוד מסוים וזוהר שבנו יצר עליו תדפיקנו יצר הטוב מעשים טובים לחופת את זה לשתבט לה תנו היום בכל יום לכנו חסד ולרחמים בעיניך ובעיניך ולרואינו ותגמלנו חסדים טובים ברוך אתה אדוני גומל החסדים טובים
לעמו ישראל. We remain standing. ברוך שאמר, page 122. ברוך שאמר והיה העולם, ברוך הוא. ברוך משלם סרטוני ברוך אינה רן וקיים לנצח כפוד ומצמיון ושמו ברוך אתה ומי לא מלך העולם אינה ברחם בעמו משופר ובואן ושמוס נבע מנב שנדם בעמדיך להלילך לשפחות וזמלות ומגדנה ושלך חבל יחיד חיי עולמי מלך משופר ובואן לדעת שמה גדול יחיד חיי עולמי מלך משופר ובואן לדעת שמה גדול ברוך אתה אדוני מלך העולם ותשבחו. Please be seated. Page 132. Honula, Donai Kito, Leona Chasto, Honule Elohei Elohim, Leona Chasto, Leona Chasto. לעולם חסדו לעושה השמיים בתבונה לעולם חסדו לרוקע הארץ על המים כי לעולם חסדו לעושה אורים גדולים כי לעולם חסדו את השמש ממשלת ביום כי לעולם חסדו את הירח וכוכבים למשלות בלילה כי לעולם חסדו מבקר מצרים מפוריה כי לעולם חסדו ויוצא ישראל מתוכם כי לעולם חסדו ביד חזקה ובזרוע נטויה כי לעולם חסדו לגוזר ים סוף לכזרים כי לעולם חסדו והעביר ישראל בתוכו כי לעולם חסדו ויפלו בחדו לים סוף כי לעולם חסדו במלחמה במדבר כי לעולם חסדו למכה מלכים גדולים כי לעולם חסדו ויהרוג מלכים אדירים כי לעולם חסדו לסיהון מלך האמורי כי לעולם חסדו ולעוד מלך הבשן כי לעולם חסדו כי לעולם חסדו כי לעולם חסדו שבשפלנו זכר לנו כי לעולם חסדו ויפרקנו מצרינו כי לעולם חסדו נותן לחם לכל בשר כי לעולם חסדו לעולם חסדו הונו ליל השמיים כי לעולם חסדו יא יא לכל בשר כי לעולם חסדו הונו לאל השמיים כי לעולם חסדו. Page 134. מזמור של יום השבת טוב להודות לנו להזמר שמחייל להגיד בבוקר חסדך אמונתך בלילות עלי רצון ועלינה ולהיגיון בחינות כי שימחת את העולם הזה מה גדלו
תורה עליה ונשם ודם ונותן תרם קירם קרבלותי בשלמנו תרדם שואתה צדיק אתה מריפרק כארז בלבנון נזגה שירותים בביתות עוד ינובול בסבע לשנים רעננים יהיו להגיד ישר אולי כי ישר צורי ולא מבלת אדוני מלאך גאות לבש לבש אדוני עובדה שאו נרות אדוני שאו נרות קולם שאו נרות תוכלו קולות מים רבים אנדירים משפרי המדיר במרום אדוני לא תחלמנו מעובדי תחלם הקודש page 136 אשרי אשרי יושבי ביתך עוד יהללוך סלע אשרי שככה לו אשרי העם שאדוני אלוהיו בכל יום המלאכים כבוד השם בבית גדול אדוני ולעולם ולתום כדור לדור ששבר המעשיך ולותיך תקים לבד כבוד לבתיך עשיך והעזוז מלותיך יום לדבתך סתרים זכר רב טובך יום ביום צדקתך עלינו חנו ורחמו לך פעיל לך סתור אדוני לכל רם כל מעשיו ודוך אדוני כל מעשה ועשה דבר כל הכבוד מלכותיך ימין ולדבר להודיע לבני אדם מלכותך משתך בכל הבנות סומך אדוני לכל הנפלים וזוקף לכל הכפופים לכל אליך סמר ואתה נותן להם תורה ביתו פותר את ידיך משפיע לכל חי רצון צדיק אדוני וכל דרכיו ובעשיו קרוב צאן יבש שבט שבת המשמע ויושיעם שומר אדוני כל אוהבת כל המשך לשמי תהילת אדוני דבר פיו אנחנו ואיך כל בשר שם כל שלא נאמר אנחנו נברך יה מעתה ועד עולם הללויה אשרי יושבי ביתך I'll tell you a little story that I read from a Rebbe. The Rebbe is Shmelke of Nikolsburg. He says, I do not wish to die. They say, why you don't wish to die? He said, because in the world to come, there's no days of war, there's no Yamim Noraim in the world to come. How can the soul survive without Yamim Noraim? And I'm saying, Ashrei Yoshvei Veitecha, we were here for Yamim Noraim. What an incredible source of blessing and happiness that we were able
to put ourselves and our souls through this incredible spiritual work of the Yamim Noraim. Ashrei Yosh Beveitecha. We are blessed to dwell and to have dwelled and to continue to dwell in God's house. Hallelujah, page 141. Page 145. שמע כל חי, תברך את שמך אדוני אלוהינו ברוח כל בשר, תפאר ותרומם זכרך מלכנו תמיד. ומציל ומפרנס ומרחם בכל צרה וצוקה, אין לנו מלך אלא אתה. אלוהי הראשונים והאחרונים, אלוה כל בריות, אדון כל תולדות. המעולם ברובד משפחות, המנהג עולם בחסד ורטב ברחמים, ואדוני לא ינום ולא יישן. המעורר ישנים והמקיץ נרדמים והמסיח אילמים והמתיר אסורים. הסומך נופלים, זה הזוקף כפופים, לך לבדך אנחנו מודים. יבדופינו על אשר הקיים, ולשוננו אינו כמון כעליו, ושפתותינו שבח אמך והירקיה. עינינו קשינו חיינו ותסוקש לשנה. ברך את שמך על אחד מאלף אלפי אלפים וריבנו לרבותינו הטובות שעשיתם אבותינו בזמן. ישראל ילתנו אנו אלוהינו לתאותם פדיתנו ולעזתנו זרתנו קלתנו. עלינו עזנו לחמך ולשון אשר שמת בפינו הם ידעו וברכו. בכל מלך לך תיכלה וכל קומה לפניך תשתחווה וכל דבר תיראו.
קל עצמותי תאמרנה אדוני בכבוד. דמלך ומי ישבנה ומי יאכלה שמיים בארץ נהלך ונשבחך ונפארך ונברך את שם קודשך כאמור את שם קודשו מעל בתעצומות וזכר גדול בכבוד שמך הגיבור לנצח והנורא בנוראותיך המלך היושב על כיסא ונישא שוכן על מרום וקדוש שמו כתוב עלינו צדיקים אדוני לשנה צדיקים בתהילה בתהילה בפי ישרים תתהלל דברי צדיקות תתברך ולשון חסידות קדושים תתקדש ובמטלות לבבות עמך בכיסא קרינה את פרשים חמל כן בכל דור ודור כן חובת כל היצורים לפניך אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו להודות, להלל, לשבח, לפאר, לרומם, להדר, לברך, להלל ולקלס על כל דברי שירות ותשבחות דוד בן ישי עבדך משיחך ישתבח שמך לעד מלכנו ממשלה נצח גאולה תפילה ברכות והודעות מעתה ועד עולם ברוך אתה אדוני מלך גדול ותשבחות אל ההודעות אנון הנפלאות המוכר בשירי זמרה מלך אל חיי העולמים יתגדל ויקדש שמך רבה ואמרתי בחירותי וימליך מלכותי וחייכון וימלכון ומחייתך בית ישראל מרנה בזמן קריב אמרו אמן בן ישם מרפא מברא לעולם ולעלמי יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה שם קודשה וכו' לעילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דמירן בעלמה ואמרו אמן ברכו את אדוני המבורך ברוך אדוני מבורך לעולם ועד ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. Page 150. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם יוצר אור ובורא חושך עושה שלום ובורא את הכל. הכל יודוך וכל ישבחך וכל יאמרו אין קדוש אדוני הכל הוא לא מחדש יכול להיות תמיד מעשה וראשית. המלך המרומם לבדו מאז המשובח עולם. אין קרקעך ואין זולתך אפס ביותך ומדומה
לך. אין כרך אדוני אלוהינו בעולם הזה, ואין תולדתך מקינו לחיי העולם הבא. אפס ברצך גואלנו לימות המשיח, ונאמר לך מושיענו לתחיית המתים. Page 151. על כל המעשים ברוך ומבורך בפי כל נשמה גודלו וטובו מלא עולם דעת ותבונה סובלים אותו המתגאה על חיות הקודש ונדע רחבות על המרכבה זכות ומשול לפני חיסון חסד ורחמים לפני כבודו טובים מאוד שברא אלוהינו יצרם בדעת ובינה ובשכל כוח וגבורה נתן בהם להיות מושלים בקרב תלם מלאים זיו ומפיקים נוגה נעזיבם בכל העולם בכל העולם שמחים בצאתם וששים בבוא עושים באימה רצון קונם ובכבוד נותנים לשמוע צאנה ורינה לזכר מלכותו ארה לשמש במזרחות רב והיא עם צורת הלבנה שבח נותנים לו כל צבע מרום שבח נותנים לו כל צבע מרום כל צבע מרום תפארת וגדולה צרפים ואופנים צרפים ואופנים וחיות Page 152 ברוך שעשת כל המעשים ביום השביעי על הגשת כשצודק תפארת המאוחר שבת צלח של המשירים טוב להודות לאדוני לפי חשיפה ברך מושיענו על שבע מעשי ידיך ועל מראש עשית ודפרו חסלה תדבר אסורינו מלכנו ובנו ולשימש תמשים מלכנו כולם אהובים, כולם ברורים, כולם גיבורים וכולם נושאים אליו רצון קונם וכולם פותחים את פיהם בקדושה וטהרה בשירה וזמרה ורחים משבחים פארים ורצים ומקדישים וממליכים שם
האל מלך הגלות וכולם מקבלים וכולם מקבלים עליהם עול מלכות שמיים זה מזה ונותנים רשות זה לזה להקדיש ליוצרם בנחת הרוח בשפה ברורה ובנים הקדושה כולם כאחד עונים ואומרים ביראה קדוש, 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 עלי צבאות מלך כל הארץ באופנים וחיות הקודש ברעש גדול מתנסים לו הצרפים לעומת המשבחים ואומרים ברוך כבוד ממקומו לעבר מותיתנו מלך החי וקיים זמירות יאמר ותשפחות ישמיעו כי הוא לברך וקדוש ברוך הוא זורע צמיח ישועות המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית גם הוא לעושה הורים גדולים כי לעולם חסור אור חדש על ציון תאיר ונזכה כולנו בעד הרוב ברוך אתה אדוני יוצר המאורות Page 154 Arun Ramamurthy בינה להבין להשכיל לשמוע לשלום מארבע כנפות הארץ ותוליכנו קוממיות לארצנו כי אל פועל ישועות אתה ובנו בחרת מכולם בלשון וקרבתנו לשמך גדול סלע באמת להודות לך ולייחדך באהבה ברוך אתה הבוחר בעמו ישראל באהבה שמע אדוני אמת ויציב ונכון וקיים וישר ונאמן ואהוב וחביב ונחמד ונעים ונורא ואדיר ומתוקה מקובל וטוב ויפה דבר הזה עלינו לעולם ועד אמת אלוהי עולם מלכנו צור יעקב מגן אישנו לדור ודור כמה שמו קיים וחיסון נכון ומלכותו ואמונתו לעד קיימת עזרת אבותינו אתה ומעולם מגן המושיע עלינו
que por la Biblia te tenemos. Sram geltanu no y lo no bebeta vadim pelitanu kol bechore malak khosem. Zot shibakhu aovim ורוממו לאל ונתנו ידידים זמירות תשבחות. ברכות. חי וקיים רב ונישא גדול. זאת שיבחו. רם ונישא גדול ונורא משפיל גאים ומקביע שפרים מוציא אסירים ופודה ענבים ועוזר דרים ועונה לעמו בית שב המלך והילות לאל עליון ברוך הוא בורא משה מרים ובני ישראל לחנו שירה ושמחה רבה וארוכו לה מי כמוך אלוהים אדוני מי כמוך נזר בקודש נורא תהילות עושה ולשירה חדשה שיקו גאורים ושמחה על שפת הים יחד כולם הודו והמליכו בעזרת ישראל נפתחנו מחיודה וישראל גואלנו אדוני צבאות שמו קדוש ישראל ברוך אתה אדוני גאל ישראל. Hamidah is found on page 159. Eloi Abraham, Eloi Yitzchak, Eloi Yaakov, Eloi Sarah, Eloi Rivka, Eloi Rachel, Eloi Leah, Ha'el HaGadol, HaGibor, HaNorah, El Elyon, Gomer Chatzadim, Tovim, Bekonei HaKol, V'zocher Chasdei Avot V'imahot, U'mevii Goel Livnei Bneihem, למען שמו באהבה מלך עוזר ופוקד ומושיע מגן אדוני מגן הרב ופוקד שרה אמן אתה גיבור לעולם אדוני מקיים את אימתה רב להושיע מוריד הטל מכלכל חיים בחסד מקיים מתים ברחמים רבים סומך נופלים ורופא חולים ומתיר אסורים ומקיים אמונתו לשני עפר מי כמוך בעל גבורות מידו מלך מלך ממית ומחי ומצמיח ישועה ונאמן אתה לחיות מתים ברוך אתה אדוני מחיי המתים קדש את שמך בעולם כשם שמקדישים אותו בשמי מרור ככתוב על יד נביאך קרא זה אל זה ואמר קדוש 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 אדוני צבאות מלוא כל הארץ כבודו אז בקול רעש גדול אדיר וחזק משמיעים קול מתנשאים לעומת שרפים לעומתם ברוך יאמרו ברוך כבוד אדוני ממקומו כבוד אדוני ממקומו ממקומך מלכנו תופיע ותמלוך עליהם כי
מחכים אנחנו לך. מערת איתי עולו גברת ציון, וקרוב בימינו לעולם בעת תשכון. תתקדש בתוך ירושלים עירך לדור ודור ולנצח נצחים. ואלינו תראינה מלכותך כהן אמור ושירהו לך על ידי דוד משיח צדקך. לא חלונה לעולם אלוהיך ציון לדור ודור, הללויה. לא חלונה לעולם אלוהי ציון לדור ודור, הללויה לדור ודור. נגיד גודלך ולצר נצרים קדושתך נקדיש, ושבחך אלוהינו מפינו לא ימוש לעולם ועד. כי אל מלך גדול קדוש אתה ברוך אתה אדוני האל הקדוש. ושלום ולעזר.
קדיש שלם, page 167. יתגדל ויתקדש מרבה. אמן. ועלמא דברה קהילותיו במלך מלכותיו וחייכון וביום יכון ופקד כל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. אמן. יהי שמי רבה מברך לעלם ולהלוויה. יתפרח וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שם אלוקות שם בריחו. אלא מן כל ברכתה ושירתה שפחתה ונחמתה דמירן בעלמא ואמרו אמן. אמן. ישלמה רבה מן שמיא וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום ממרומיו יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו Shabbat Shalom. Sederot Sata Torah, page 168. אין כמוך ואלוהים אדוני ואין כמעשיך מלכותך מלכות כל העולמים וממשלתך בכל דור ודור. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. אהבת רחמים, היטיבה ברצונך את ציון. תבנה חומות ירושלים, כי בך לבד בטחנו. מלך עולם ונישא אדון ויהי בנשוא אהרון ויאמר משה קומה אדוני ויפוצו אויביך וינוסו משנאיך מפניך כי מציון תצא תורה, תורה. לעמו ישראל בקדושתו. Israel, Adonai Elohim.
Eloheinu Adonai Echad. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Echad Eloheinu Gadol Adonenu Kadosh Shemo. Echad Eloheinu, Gadol Adonenu, Kadosh Shemo. Gadlul Adonai iti uneromema Shemo yachdav lecha Adonai hagedura ve'hagevura ve'hatiferet ve'hanetzach ve'hahod kol bashamayim ובארץ ככל בשמיים ובארץ לך אדוני הממלכה והמתנשא לכל לראש מפיהם יבורך ישראל מפיהם יבורך ישראל אין אדיר כאדוני אין ברוך כבן עמרם אין גדולה כתורה, אין דורשיה כישראל, מפיהם יבורך ישראל, מפיהם יבורך ישראל, אין הדור כאדוני, אין ותיק כבן עמרם, אין זכייה כתורה, אין חכמיה כישראל, מפיהם יבורך ישראל, מפיהם יבורך ישראל, אין קדוש כאדוני, אין רחום כבן עמרם, אין שמירה כתורה, אין תומכיה כישראל, מפיהם יבורך ישראל, מפיהם יבורך ישראל. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו לאדום רגליו קדוש הוא. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו כי קדוש אדוני אלוהינו. Please be seated. Surely we'll offer the Dvar Torah de Shabbat, Parashat Ha-azinu. Shabbat Shalom. There's a beautiful midrash, beautiful rabbinic explanation about the meaning of Shmini Atzeret, the holiday that we're going to celebrate starting next Sunday night. It's the holiday that closes this season of festivities and observances. Of course, outside of Israel, we celebrate yet another day, Simchat Torah, but Simchat Torah is not mentioned in the Torah. Shmini Atzeret is the final holiday of the month of Tishrei. And the name literally means the 8th day of stopping. Right? We've had 7 days of Sukkot, and then there's an 8th day of Atzeret, Shmini Atzeret. And the biblical commentators and the rabbis wonder, what is the stopping? What is this Atzeret that's happening on Shmini Atzeret? It can't be stopping our work, our melacha, because that's something that we are instructed to do on every holiday and on every Shabbat. So there must be some special kind of stopping, special Atzeret that's happening on this holiday. And Midrash Rabbah explains this stopping with a beautiful analogy. A king invites the whole country to a feast, a multi-day feast. And when the feast is over and the people are beginning to go home, the king turns to his children. The Midrash uses this word children rather than subjects to convey this love that the king has for his people. And the king says, please don't go. Please stay. Please stay. Your departure
is painful to me. And this, the Midrash says, is what's happening between God and the Jewish people on Shmini Atzeret. Right? We have spent almost 2 months by that point drawing close to God, trying to draw close to God. We began the month of Elul reciting Psalm 27. We recite that every day until Shmini Atzeret. That's a psalm where we express this desire to be in God's house. Achat sha'alti, one thing I ask, just one thing. I want to live, dwell in God's house. Shifti beveit Adonai kol yemei chayai. I want to dwell in God's house all my life, all the days of my life. So at the beginning of Elul, we start to cultivate this yearning for closeness to God. And then, of course, it intensifies. We get to the Yamim Noraim, Rosh Hashanah, and Yom Kippur, where we're speaking directly to God, trying to think about our relationship with God, how we want to improve that, improve our spiritual lives. And then we are refreshed and hopefully feeling cleansed from the catharsis of Yom Kippur. We go out into the Sukkah, right? Starting tomorrow night, we will encounter God in this new way through the senses, through experiencing the natural world, the stars overhead and the sun in the daytime. Many people have the custom of sleeping in the Sukkah. So we say we want to experience God and God's bounty, God's shefa through this harvest holiday of Sukkot. And so the Midrash suggests that after all of this time, of Elul, Rosh Hashanah, Yom Kippur, and Sukkot, God is feeling as close to us as hopefully we are feeling to God. And God says, wait, don't go. Don't let this holiday be over. Stop. Spend just a little more time with me. Stay just a little bit longer. Right? That's what the Midrash is saying. That God is saying to us on Shmini Atzeret. It's so beautiful. It's so tender. It's such a touching, gorgeous image of God reaching out to us in this way. And I think that the Midrash helps us understand this entire period as a love story. Right? When the Midrash tells us that on Shmini Atzeret, God is saying, don't go, it's helping us to think about this entire period of time as this beautiful love story between God and the Jewish people, between God and each of us individually. And so it's a little jarring, perhaps, or a little bit strange to then encounter Parashat Ha-azinu in the middle of this beautiful love story. Parashat Ha-azinu, which brings back some of the images and the themes that we've encountered earlier of God's anger, of the Jewish people betraying God, and God getting angry and punishing the people. And it's harsh. The Parsha, even though it's presented to us in the form of poetry, it can feel very harsh to read these words. And after all, aren't we celebrating this great love between us and God? What is this Parsha doing here? And I think there are two ways to understand, or two aspects of Parashat Ha-azinu that can help us understand what it's doing here and what contribution it makes to our understanding of this love story that we're in the middle of right now, this narrative. One thing about its form and one thing about its content. So the form, it's a song, it's shirah, it's a poem, it's the final poem of the Torah. And when something is offered to us in the form of song, as I think we know very well here at BJ, it can penetrate us in a different way than when it just comes to us in words, in prose. And so comparing Parashat Ha-azinu to the previous Parshiot, where God talks about anger at the people for betraying him, for betraying God, we can understand, I think, that previously there were words of rebuke, words of tochacha. But here, Parashat Ha-azinu
they're words of heartbreak, right? They're words of God saying, you're breaking my heart when you go and worship false idols, when you go and bow to other gods, when you don't follow my mitzvot, right? This is a genre of love, or this is a love song that appears in every genre of music. The song about the lover that's been scorned, right? So I love country music, so to me, I kind of read Parashat Ha-azinu, and lahavdil, I think it's like Hank Williams singing, your cheating heart, right? And that's kind of what God is saying here. It's like, I'm so heartbroken. Here I did all these things for you. I redeemed you. I've been protecting you like an eagle, taking care of its fledglings with my wings spread out over you. I'm carrying you through the desert. I'm giving you honey from the rock. I'm giving you bounty from the land. And then you go, your cheating heart, and you go and start worshiping these other gods, false gods. You devote yourselves to materialism, not to spirituality. And God's saying, like, this is breaking my heart. The second thing about Parashat Ha-azinu is that the love song doesn't end there. The Shirah ends with God saying, but I will take you back. No matter what, I will take you back. I want to be in relationship with you. And both of these things are amazing and powerful statements about the love that God has for us. One is the idea that God is heartbroken when we are not drawing close. And that's a good thing to remember as we move out of Yom Kippur, right? The spiritual heights of Yom Kippur, we're going to fall pretty quickly from that height. Or I'll speak for myself. Maybe you guys will stay up there, but I find it pretty easy to come down from that spiritual high of Yom Kippur. And pretty soon, even though I've made all kinds of commitments about being a better person and being more intentional in my tefillah and my prayer and all of the things that I want to do for myself, for my family, for other people, for God, it's pretty easy to begin to let go of that. And so to know that God is heartbroken, that pains God when I'm not drawing close, that's amazing. Like how worthy I am, how worthy each one of us is, how much God cares about you and you and you and you, that God is heartbroken when we're not doing the work of being in relationship. And then also to know that when we stumble, when we fail, God will still want us back. And that's beautiful, to be able to go into Sukkot, to take the steps away from Yom Kippur, and then of course after Sukkot to have a whole month without any holidays, without any celebrations or festivities or particular rituals to bring us closer into relationship with God, to say, God will be there for us, loving us in relationship with us. That's a major contribution to this love story that we're in right now. So I want to offer this as a way to understand Parashat Ha-azinu, not as a critical rebuke, not as another expression of God's anger, but as an expression of God's love, the desire that God has to be in relationship with us no matter what, that leads God to say at the end of Shmini Atzeret, stay just a little bit longer. It's a love story that's not a fairy tale. It's a love story about being in real relationship. That's what God offers us this time of year and in this parsha. And I hope that we all have moments where we can feel that deeply. Shabbat Shalom. Parashat Ha-azinu is found on page 1185.
ויעזור ויגן ויושיע לכל החוסים בו ונאמר אמן. כל הבו גודל נתנו כבוד לתורה, יעמדו משה בן אברהם ורחל. ומאיה בת משה ויפה לעלייה הראשונה, ברוך שנתן תורה לעמו ישראל בקדושתו, ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם חיים כולכם היום. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. Baruch Adonai Hambarach Le'olam Va'ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech Olam Asher Bachar Banu Mikol Ha'anim V'natan Lanu Et Torato. Baruch Atah Adonai Notein HaTorah. אמן. האזינו השמיים ודברה ותשמע את זמרי פי יערב כמטר לקחי תזל קטל אמרתי כסעירים עלי דשא וחביבים עלי עשב כי שם אדוני יקרא הבו גודל אלוהינו הצור תמים פועלו כי כל דרכיו משפט אל אמונה ואין עוול צדיק וישר הוא שיחת לו בניו מומם דורי קש ופתלתול לאדוני תגמלו זאת עם נבם לא חכם הלא הוא אביך קנך הוא עשך ויחוננך. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech Haolam Asher Natan Lanu Torat Emet V'chayei Olam Nata B'tochenu. Baruch Atah Adonai Notein HaTorah. Amen. Before I say Misheberach on the occasion of Michael's birthday, I want to just relate something that is part of BJ's legend. We're celebrating here 100 years of this sanctuary, and not 100 years of you, 100 years of the sanctuary. But you're part of something that is very sort of material of legend. When Marshall and Naomi came here, and this place was empty and cavernous, and broken windows, and filled with pews, and dark, and there was no minyan here. Michael was one of the people that started coming here every single Shabbat. There were 10, 15 people, Kabbalat Shabbat, maybe 20, and he was here every Shabbat. And once upon a time, we only had one place for Yamim Noraim, was just here. We didn't have SPSA, just at Lincoln Center, Symphony Space, the third floor. Everybody was here, and there were pews, and there was reserved seating. And he would sit in the office upstairs with charts of all the pews and assign people to each seat. And he would do this for a number of years, very diligently, would spend hours and hours. You know, this one wants to sit with this one's cousin wants to be in front of it. Like taking care of everybody's request, which we can't do anymore. But he did this. The second piece of part of this history is that on May 18th, 1991, a little girl was, like Dan and Catherine's girl is going to be named this morning, a little girl was about to be named in the synagogue on May 18th, 1991. And this little girl is Hannah. And when the custodian, who was the facilities person who was in charge here, opened the door, found in the sanctuary a very big piece of plaster that was
part of the ceiling, very large piece of plaster that had fallen on the ground, on the bima. It was a very high bima, and on the front pews. And of course, we couldn't pray here. And so Marsha was at the door, said, everybody take a sidur and a talit. We went around the corner. Then was the Heschel School. We went to the third floor. And we went to the third floor. We started services instead of 9:30 at 10 o'clock in the morning with a delay. And this is when Hannah was named that morning. And that's when we started dancing. When the realization of what could have happened if, God forbid, the ceiling would have come down a few hours later. God forbid, and this place was with people, and there were people on the bima. And so that realization provoked a sense of joy and really euphoria, and that's when the dancing started. In that we never stopped, and we danced the following Shabbat, and it was Erev Shavuot. And then the dancing never actually stopped. So I just want to mention this because there is a history to this place, and their history to those of us who are here, longer history or shorter history. There is a history that people carry that is connected, very much connected to this place, and this is the case for you. So I want to offer Misheberach, Avotenu, Avraham, Yitzhak, Yaakov, Imotenu, Sarah, Rivka, Rachel, Leah. May the one who blessed our ancestors bless our beloved Michael, who has ascended today to honor God, the Torah, and Shabbat, and to thank God for all the blessings that God has bestowed on him from the day of his birth until now when he turned 70. May God protect you. May God give you good health and strength and bless your work, bless your family, bless all the good things that you do. May God bless you with long life, filled with love and fulfillment. And may God send blessing and success to all your endeavors. And may we continue to celebrate not in an empty place, but in a place filled with love and life and song for many years. Enjoy and blessing, and let us say amen. I just want to say also, as part of the 100-year celebration of the sanctuary, we're going to be gathering different groups of people. And one gathering that will take place will be of all the people who were here when the ceiling fell, not literally. Just, there are a lot of stories to tell, and there's a lot of history in the people sitting in the pews and the people up for an aliyah. So that will be one of a number of gatherings that will take place. We hope also Kay and Ed Horn will be here, if possible, to have that conversation. And we're hoping also to video a number of these conversations to speak about what this place means to people. That will also include people who had smachot, so a number of multi-generational families, people who are on the board over all these years. So we hope in a couple of weeks that whole array of gatherings that will take place through the course of the fall and through Hanukkah to celebrate this very momentous 100 years of this sanctuary. Mazal tov. יעמדו יצחק השלום בת יהושע דוד ודבורה ומאסטרו דן בן אלישבע ויהושע ראובן הלוי לעלייה שנייה. ברוך אדוני מבורך לעולם. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. אמן. זכור ימות העולם, בינו שנות דור ודור. שאל אביך ויגדך, זקניך ויאמרו לך, בהנחל עליון גויים, בהפרידו בני אדם, יצב גבולות עמים, למספר בני ישראל. כי חלק אדוני עמו, יעקב, חבל נחלתו,
ימצאהו בארץ מדבר, ובתוהו ילל ישימון, יסובבנו יבוננו, יצרנו כלשוננו, כנשר יאיר קינו, all goes עליו ירחף, יפרוס כנפיו ייקחהו, יישאהו על עברתו, אדוני בדד ידנו, ואין עמו אל נכר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת, וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. Please rise. May the one who blessed our ancestors Abraham, Yitzchak, and Yaakov, Sarah, Rivka, Rachel, and Leah, bless Catherine and Dan, as well as their daughter Yuval, Bela, Nadel, as we welcome her into the covenant of Israel. Let her name among the Jewish people be Yuval, Bela, Bat Yitzchak, Shalom, Vedan Halevi. Merciful God, grant that this child grow to maturity in good health and mind. May she be a sensitive and caring human being. May she be spared the ravages of war and violence, the bitterness of hatred and prejudice. May she be a blessing to all who love her, to the people Israel, and to all humanity. May she be blessed with long life, surrounded by her beloved family. And may her parents find wisdom and length of days to raise their daughter to the study and practice of Torah, deeds of compassion and righteousness, and to witness her achievement of love fulfilled. May she be capable of loving deeply. May she be loved as she already is. May she be loved deeply throughout her life. כשם שנכנסה על הברית, כן תיכנס לתורה ולחופה ולמעשים טובים, and let us say, Amen. Oh, סימן, סימן טוב. סימן, סימן טוב, ומזל, מזל טוב, יהיה לנו לכל ישראל, אמן. סימן, סימן טוב, יהיה לנו לכל ישראל, אמן. מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב. She's very serious. She's looking at all of us saying, what are these crazy people doing? Mazal tov. Please be seated. This baby was long in coming and long awaited. As the Torah says, Itzrena keishon eino. May God guard her like the pupil of God's eye. יעמדו העולים לעלייה שלישית. We call to the third aliyah, those who mark a yortzeit this coming week. Please come up. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד.
Amen. Amen. Yarkivehu al bamate aretz, vayochal tnuvot sadai, vayeni kehu devash misela, v'shemen mechalam ishtzor, chemat bakar, v'chavachalev tzon, im chelev karim, ve'elim b'nei vashan ve'atudim, im chelev kilyot chita, v'dam einav tishtechamer, v'ishman yeshurun v'yiv'at, shamanta avita kasita, v'yitosh Eloah asahu, vayinabel tzur yeshuato, yakni uhu bezarim, betoevot yach isuhu, yizbechu, la shedim, lo Eloha, Elohim lo yida'um, chadashim mikarov ba'u, Lo sarum avotechem, sur yiladcha, teshi vatishkach, el mecholalecha. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher natan banu Torah tenet, v'chayei olam natan b'tochenu. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. יעמדו העולים לעלייה הרביעית. We'd like to call to the fourth aliyah. All those who wish to recite the Mishe Berach, a prayer for someone who is ill. I just want to mention Regina's husband and Abby's dad, Neil Moses, who died. How many years has it been? 7 years. Actually, he read Torah for the last time on Yom Kippur, right before he died. And so we're particularly keeping his memory with us and thinking of all of you, particularly at this season. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. Amen. Amen. Vayar Adonai vayinatz, hika'as panav uvnotav, vayomer, astir avanai mehem, ma'acharitam, kidor tapuchot ema, banim lo emun bam, hein kin uni below el, Ki asuni behavlehem, va'ani aknihem belo'am, goy naval ach isem, ki eish kadcha va'api, vatikad ad she'ol tachtit, vatochal eretz vivula, Vatilahei mostei harim, aspe alemo raot, chitzai, achaleva bam, mizei ra'av, v'lochame reshef, ulchume reshef, v'ketev meriri, v'shen behemot, ashalach bam, im chamat, Sochalei afar, michutz tishakel cherev, umechadarim ema, gam bachor gam betula, yonek im ish seva, amarti af ehem, ashpita me enosh sichram, lulei, kaas oyev agor, penyanakru, Saremo, Pen Yomru, Yadeinu Rama,
Ho Adonai Pa'al Kol Zot Ki Goy Oved Eitzot Hema Ve'ein Bahem Tivuna. אמן. מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב אמותינו שרה רבקה רחל ולאה הוא יברך וירפא את החולים. הקדוש ברוך הוא ימלא רחמים עליהם להחזיקם ולרפאותם וישלח להם מהרה רפואה שלמה מן השמיים, רפואת הנפש ורפואת הגוף בתוך שאר החולים. חזק ידידי העוסקים בצורכיהם, שבת עמי לזעוק ורפואה שלמה קרובה לבוא, השתה מעגלו בזמן קריב וכן יהי רצון ונאמר אמן. רפצירי אל נאמן כי אתה רופא אומן. את ראשי שורך חלשי ותן כוח לנפשי. You may be seated. יעמוד רפאל ידידיה בן אהרון והינדה לעלייה חמישית. The bottom of page 1190. Baruch Hu et Adonai HaMvorach. Baruch Adonai HaMvorach le'olam va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar banu mikol hamim v'natan lanu et Torato. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Lu chachmu yaskilu zot Yavinu la'acharitam Eicha Yirdof Echad Elef Ushnayim Yanisu Revava Im Lo Kitzuram Mecharam Vadonai Hiskiram Ki Lo Chitzurenu Tzuram V'oivenu Plilim Kimi Gefen Stom Gafnam Umishadmot Amora Anavemo Inve Rosh Ashkalot Merorot Lamo Chamat Taninim Yenam Verosh Pitanim Achzar Halo Hu Kamus Imadi Chatum B'otrotai Li Nakam V'Shileim Le'et Tamut Raglam Ki Karov Yom Edam V'chash Atidot Lamo Ki Adin Adonai Amo V'yal Avadav Yitnecham Ki Yir'eh Ki Azlat Yad V'efes Atzur V'yazuv V'yamar Ei Elohemo Tzur Chasayuvo Asher Chelev Zivachemo Yochelu Yishtu Yein Nesicham Yakumu V'ya'azruchem Yehi Alechem Sitra Ata Ki Ani Hu Ein Elohim imadi, ani amit va'achayeh, machatzti v'ein machatzti v'ani erpa, ve'ein miyadi matzil. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher notan lanu Torah emet v'chayei olam notah b'tochenu.
Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. תעמוד יוחנה, בת חנה ומאיר לעלייה שישית. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם. בחר בנו אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. כי אשא אל שמים ידי ואמרתי חי אנוכי לעולם המשנותי ברך חרבי ותאחז במשפט ידי אשיב נקם לצרי ולמשנאי אשלם אשכיר חיצי מדם וחרבי תאכל בשר מדם חלל ושביה מראש פרעות אויב הרנינו גויים עמו כי דם עבדיו יקום ונקם ישיב לצריו וכיפר אדמתו עמו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נתן בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. I just want to mention, after Jeannie completed her presidency here, she never rests, so she took on this incredible work of planning for end of life. She participated as a trainer in our What Matters facilitation and then became a part of a larger project that is now called Reimagine. That was in San Francisco. It's based in cities and basically tries to get cities talking about what it means to anticipate end of life and the many facets of what that means, of which BJ is a partner of that when New York City will be doing that at the end of October. So there's going to be a week. Do you just want to say a word about it? So. Thank you. It's a week of conversation through experiences in faith communities, in the arts, through healthcare, to really recognize what we face during the Hagim, which is that our days are numbered and our lives are precious. And how can we remember and wonder and prepare for all of that? So I'm very honored that BJ is a partner in this. So that week we actually have something every day of the week. I think there's a theater group who's doing something here on Monday. Deanie is teaching about multi-faith and end of life. We have Jeannie's mom has an art photography exhibit that she'll be in conversation with Rabbi Ilana Zayman about, and then Rabbi Ilana Zayman, who has a book called The Forever Letter, about essentially saying what we need to say, even if it's not the end of life. She'll be teaching on Shabbat afternoon, which will also include all our wise aging groups. So there's going to be a whole week of an incredible array of programming, and we're also hoping that it will engage more people in these What Matters facilitations so that the majority of our community will have been guided through conversations to think about our own end of life and what we want for ourselves and for our family. Thank you. תעמוד אורלי בת מרדכי ונחמה לעלייה שביעית. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן.
אמן. ויבוא משה וידבר את כל דברי השירה הזאת באוזני העם ובהושע בן נון. ויכל משה לדבר את כל הדברים האלה על כל ישראל. ויאמר אליהם שימו לבבכם לכל הדברים אשר אנוכי מעיד בכם היום, אשר תצוו מפניכם לשמור לעשות את כל דברי התורה הזאת. כי לא דבר ריקו מכם כי הוא חייכם, ובדבר הזה תאריכו ימים האדמה אשר אתם עוברים את הירדן שמה לרשתה. וידבר אדוני אל משה בעצם היום הזה לאמור עלה אל הר העברים הזה הנבו אשר בארץ מואב אשר על פני יריחו וראה את ארץ כנען אשר אני נותן לבני ישראל אחוסה ומות בהר אשר אתה עולה שמה והאסף אל עמך כאשר מת אהרון אחיך בהור ההר ויאסף אל עמיו על אשר מלתם בי בתוך בני ישראל במי מריבת קדש מתפרצין על אשר לא קידשתם אותי בתוך בני ישראל כי מנגד תראה את הארץ ושמה לא תבוא אל הארץ אשר אני נותן לבני ישראל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. With great pleasure we welcome Orly Moss, who was the first shlicha that came to BJ. She established the Department of Israel Engagement. She was here with her family, with her husband Jonathan, their 3 kids. Came here in 2012 and established this department that now is a full department with lots of activities that Moshe Samuels built and extended upon the foundations that Orly created from nothing. She started here. There was nothing in that department. She created it and established it. And then she went back to Israel with her family and she started studying Jewish education. Then at some point she said, perhaps I want to be a rabbi, and she went to rabbinical school. She now is in rabbinical school at Hebrew Union College in Yerushalayim. She is here in the context, in the framework of her studies. Maybe you'll say a word about your experience in the last few years. Wow. I think definitely launched and inspired by my experience here. Went back to Israel determined to find opportunities to promote pluralism in education and to draw from Jewish language and Jewish text in order to try and bring that into mainstream Israeli society. Jerusalem is a little bubble in that respect, and we desperately need more religious pluralism, and so I work in an organization that promotes and finds ways of going into schools and educating secular and Orthodox kids together, holding the stick at both ends, which is always a challenge, but it's definitely one we need to rise up to, and is the challenge, I think, of the new generation in Israel today. Ordination will be when I finish my papers, and please God, in 2, maybe 3 years. Be'atzlacha. It's great to see you. Please rise. יתקדש שם ורבה ועמד יברח ירותי וימליך מלכותי בחייכון וביומכון ובחיי כל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן יש מרמב"ם מבורך לעולם ולעלמי עלמיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתהלל ויתהלל לשמי קודשה ברכו לילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דמירה בעלמה ואמרו אמן. May be seated. תעמוד מורתנו הרב מיכל בת שבע בת ישעיהו וטובה מפטירה.
ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. וידבר אדוני אל משה בעצם היום הזה לאמור, עלה אל הר הברים הזה, על נבו אשר בארץ מואב אשר על פני יריחו, וראה את ארץ כנען אשר אני נותן לבני ישראל לאחוזה, ומות בהר אשר אתה עולה שמה והאסף אל עמך, כאשר מת אהרון אחיך בהור ההר ויאסף אל עמיו, על אשר מלתם בי בתוך בני ישראל במי מריבת קדש מתפרצים, על אשר לא קידשתם אותי בתוך בני ישראל, כי מנגד תראה את הארץ ושמה לא תבוא אל הארץ אשר אני נותן לבני ישראל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. יעמדו העולים להגבהת ולגלילת התורה. וזאת התורה אשר שם משה Please be seated. The Haftarah is on page 1197. Today is the 40th anniversary of my bat mitzvah. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar b'nvi'im tovim v'ratza v'divreihem hane'amarim be'emet. Baruch atah Adonai habocher b'torah ובמשה עבדו ובישראל עמו ובנביאי האמת והצדק. וידבר דוד לאדוני את דברי השירה הזאת ביום הציל אדוני אותו מכף כל אויביו ומכף שאול, ויאמר אדוני סלי ומצודתי ומפלתי לי, אלוהי צורי יחסר בו מגיני, וקרן אישי משכבי ומנוסי מושיעי מחמאס תושיעני, מהולל אקרא אדוני ומאויבי יבשע, כי יעפפוני משפרי מוות נחלי בליעל יבעטוני, חבלי שאול סבאוני, כי הדמוני מוקשי מוות בצלי. אקרא אדוני ואל אלוהי אקרא, וישמע מחלו קולי ושבתי באוזניו. ויתגש ותרעש הארץ, מוסדות השמיים ירגזו, ויתגשו כי חרלו, על העשן ואפו ואש מפיו תאכל, גחלים ברו ממנו, ויט שמיים וירד, וערפל תחת רגליו, וירכב על כרוב ויעוף, וירא על כנפי רוח, וישת חושך סביבותיו סוכות, חשרת מים הווה שחקים, מנוגה נגדו ברו גחלי אש, ירם מן שמיים אדוני ועליון ייתן קולו, וישלח חיצים ויפיצם, ברק ויהום, ויראו אפיקי ים יגאלו,
מוסדות תבל, בגרת אדוני מנשמת רוח אפו. ישלח ממרום, ייקחני, ימשני ממים רבים, יצילני מאויבי אז, משונאי, כי ימצאו ממני, יקדמוני ביום עדי, ויהי אדוני משען לי. ויוצא למרחב אותי, יחלצני כי חפץ בי, יגמלני אדוני כצדקתי, כבור ידי ישיב לי. כי שמרתי דרכי אדוני, ולא רשעתי מאלוהי. כי כל משפטיו לנגדי, וחוקותיו לא אסור ממנה. ואהיה תמים לו, ואשתמרה מעווני, וישב אדוני לי כצדקתי, כבורי לנגד עיניו. אם חסיד תתחסד, אם גיבור תמים תתמם, אם נאווה תתאווה, ואם עיקש תתאפל. ואת עם אני תושיע, בעיניך רמים תשפיל. כי אתה נרי אדוני, ואדוני יגיע חושקי. כי בך ארוץ גדוד, באלוהי דלק שור. האל תמים דרכו, אמרת אדוני צירופה, מגן הוא לכל החוסים בו. כי מיאל מבלעדי אדוני, ומצור מבלעדי אלוהינו. האל מעוזי חיל, ויתר מתמים דרכי. משבר רגלי כילות, ועל במותי יעמידני. מלמד ידי למלחמה, וניחת קשת נחושה זרועותי. תיתן לי מגן ישעך, וענותך תרבני. תרחיב צעדי תחתני, ולא מעדו קרסולי. ארדפה אויבי ואשמידם, ולא אשוב עד כלותם. ואכלם ואמחצם, ולא יקומון, ויפלו תחת רגלי. ותזרני חיל למלחמה, תכריע קמי תחתני. ואויבי תתה לי עורף, משנאי ועצמיתם ישוב. ואין מושיע אל אדוני ולא ענם, אשחקם כעפר הארץ, כתתחוצות עדיקם ארכאם. ותפלתני מריבי עמי, תשמרני לראש גויים. עם לא ידעתי יעבדוני, בני נכר יתכחשו לי. לשמוע אוזן ישמעו לי, בני נכר יבולו, ויחקרו ממסגרותם. חי אדוני וברוך צורי, וירום אלוהי צור אישי. האל הנותן נקמות לי, ומוריד עמים תחתני. ומוציא מאויבי ומקמי, תרום עמני. מאיש חמסים תצילני. על כן עודך אדוני בגויים, ולשמך אזמר. מגדול ישועות מלכו, ועושה חסד למשיחו. לדוד ולזרעו עד עולם. ברוך אתה אדוני אלוהינו, מלך העולם, צור כל העולמים, צדיק בכל הדורות. האל הנאמן האומר ועושה, המדבר ומקיים, שכל דבריו אמת וצדק. נאמן אתה הוא אדוני אלוהינו, ונאמנים דבריך. ודבר אחד מדבריך הוא לא ישוב ריקם, כי אל מלך נאמן ורחמן אתה, ברוך אתה אדוני, האל הנאמן בכל דבריו. רחם על ציון כי בית חיינו, ולעלו בת נפש תושיע במהרה בימינו.
Eloheinu, Baruch Atah Adonai, V'sameach Tzion b'banea, Samcheinu Adonai Eloheinu, Eliyahu Hanavi Avdecha, Uv'machu bet David Meshichecha, B'mehera yavo v'yagel libeinu al kiso le'yeshev sar, V'lo yinchalu od achirim ekvodo, Ki b'shem kodshecha nishbata lo shelo yichben ero le'olam va'ed Baruch Atah Adonai, Magen David. Al HaTorah, ועל העבודה, ועל הנביאים, ועל יום השבת הזה, שנתת לנו, אדוני אלוהינו, לקדושה ולמנוחה, לכבוד ולתפארת. על הכל, אדוני אלוהינו, אנחנו מודים לך, ומברכים אותך, יפרח שמך בפי כל חי תמיד, לעולם ועד ברוך אתה אדוני, מקדש השבת. יישר כוח. סדר הכנסת התורה, page 183. יהללו את שם אדוני, כי נזכר שמו לבדו, הודו על ארץ ושמיים, וירם קרן לעמו, תהילה לכל חסידיו, לבני ישראל עם קרובו. הללויה, הללויה, מזמור לדוד, הבו לאדוני בנני, הבו לאדוני כבוד ועוז, הבו לאדוני כבוד שמו, השתחוו לאדוני בהדרת כל אדוני על המים, אל הכבוד ירים אדוני על מים רבים. כל אדוני בכוח, כל אדוני בהדר, כל אדוני שובר ארזים, וישבר אדוני את עזי הלבנון. ויקידם כמו עגל לבנון וסריון, כמו בן בהמים. כל אדוני רוצה לעבוד אש, כל אדוני יכיל מדבר, יכיל אדוני מדבר קדש. כל אדוני יחולל, איילון ויחשוף, ויחשוף ירוד, ובחלו, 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 כולו אומר כבוד. אדוני למהו לישב, וישב אדוני מלך לעולם. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. כי לקחתו נתתי לכם תורתי, אל תעזובו את האמהי, למה חזיקים בה ותומכם מאושר. תרחנו וכל נתיבותיה שלום. השיבנו אדוני אליך ונשובה אש ימינו. May be seated.
Shabbat Shalom. We want to extend our condolences to Alan Bromberger and Lauren Goldstein and their daughters Abigail and Eliza on the death of Alan's father, Sylvan Bromberger. Just to say one word about him, he was a professor at MIT in the philosophy department. He fled Belgium as a child and then served in the Battle of the Bulge in World War II as an American. And just to say how many stories of people who fled and then served as new American citizens as part of our armed forces is just incredible stories. We want to say Mazal Tov once again to Catherine and Don. In just a minute, they're going to speak about Yuval's name. Also, Mazal Tov to Karina and Marcelo. Karina's son, Matthias, got married just this week to Bar Granot, and to Carol and Irv Smokler on the birth of their granddaughter, Ta'ir Tuv Elian. Shabbat Shalom, everybody. We are so grateful and thrilled to share with you the meaning of Yuval Bela. Yuval is, as many of you know, a name used in Hebrew for both boys and girls. In Hebrew, the word Yuval means a brook, so a small stream of water leading into a large river. In the book of Jeremiah, the prophet offers praise to those whose faith is akin to a tree planted on water, sending its roots through the brook. And then a person actually named Yuval is mentioned in Bereshit, an 8th generation descendant of Adam and Eve. We are told he was the ancestor of all musicians. So given that Dan is her Abba, and there's so much music in our family, we love that as well. So our daughter's name represents both creativity and discipline. It embodies flow and generosity, knowing her roots, but staying open to exploring new paths as well. This is the kind of life and living that we wish for Yuval. And Bela, her second name, is named for my paternal grandfather. Bela was his given name at birth and remained so until 1926, when he was 17 and his family immigrated to the US from the Austro-Hungarian Empire through Ellis Island. When he encountered the immigration official on Ellis Island, like so many people, he was told that his name, Bela, was not an American name, and that his name moving forward would be Albert, and so that's how we knew him. Though my grandfather embraced his new name and his new country wholeheartedly, he talked with me during my childhood about his given name, Bela. It remained an important part of his identity, and for us, it symbolizes the experience of so many immigrants to this country about identity and culture and history. And at a time when immigrants are being vilified, we hope that Yuvali will always remember that she comes from immigrants and she will honor that journey. I also wanted to thank the community. My experience at BJ is always intertwined now with what happened to us over 2.5 years ago. And the community really embraced us then and through our whole journey to this moment. In so many ways, big and small, people just always let me know that they're here and let me know of their experiences and helped us and guided us in so many gentle ways. And we're extremely grateful. We wouldn't have made it to this moment without love all around us. And we're very grateful. And also to the people who came, who are not members of this community, thank you for coming today, our family and friends. Thank you. We want to thank Don and Catherine, Liz and Josh Nadel, and Diane and John Eckstein in honor. The Kiddush is sponsored by them in the honor of the naming of their daughter and granddaughter, Yuval Bela. And everyone is welcome to Kiddush
upstairs on the 3rd floor at the end of the tefillah. Sukkot begins tomorrow evening, and so we hope people tomorrow will buy their lulav and etrog. You can buy them at Westside Judaica or by special arrangement. And also I know there's a group of families that are making their way to the Lower East Side tomorrow. If you wanted to join them to buy lulav and etrog, you can go with them as well. We have a special program on Tuesday evening that Don is doing with Zakai Ben Chaim. Do you want to just say a word? Yeah, if you don't know Zakai, he's an extraordinary human being. He happens to be African American and Jewish, which is very relevant to this program. His dream has been for years now to create liturgy that represents both those traditions in an authentic way. And we've been working on some things for the last few months. And I think if you come, you will really benefit from it. He's an extraordinary person. The music is really beautiful, and we hope it's going to make its way into some of BJ's liturgy too. So come, and I think it's good to encourage this project too. So yeah, this is also part of a larger work of our community and in understanding who really the we of our community is, which is diverse and multiracial, multi-ethnic. It's not something that we have a lot of assumptions about who Jews are, and we often interrogate people who don't look like the Jews we think what Jews are. And that happens at the doors of our community pretty much every day. And so this is not only part of the expression of expressing who are the members of our community and their wisdom and gifts, but also the work we need to do as a community to understand who the we of our community is. So we hope you'll join us. There are many other things coming up for Sukkot. You probably saw in the email times for community meals. Obviously the tefillah tomorrow evening is at 6:30, I believe. I don't see that here. And services Monday and Tuesday, and Monday evening, and then there are a number of other programs throughout the course of Sukkot, including Morning Minyan, where lulav and etrog will be waved, as well as the recitation of Hallel. And then next Sunday will be Hoshana Rabbah, a beautiful, beautiful service to seal the year of Yamim Noraim, and we hope you'll all participate in that. We just wanted to make one special focus of, it's traditional to read Kohelet, the book of Ecclesiastes, on Chol HaMoed Shabbat, on the Shabbat of Sukkot. This year, as part of some experimenting we're doing as part of the Center for Prayer and Spirituality, we're going to be actually taking Kohelet out of the tefillah itself and putting it after Kiddush for an experience. Margot Hughes Robinson, one of our new MTM fellows, has done some work around Qawwali music, and she's been working with Don and this trio, Harun and Satoshi, to come up with the reading of the recitation of Kohelet with Qawwali undertones and some responsive singing. So we hope you'll participate in that. It's something we're trying to work on in terms of how we do Megillot here, particularly on Chagim. So we hope you'll join us next Shabbat. And the last thing I want to say is that we have the great zechut, the great merit of having Brian Stevenson here October 10th. Already 600 people have registered for the evening. He is the writer of Just Mercy. He's a human rights lawyer, and he is really the driver behind this new museum that was built around lynchings in Montgomery, Alabama, and his Equal Rights Initiative. He's done incredible work for very individual people, which is documented in his book. And he's also, I think, really causing a huge awareness in our country about what it means, the intersection of mass incarceration, poverty, and what it means to be a person of color in this country. So please sign up, because it's going to sell out. And so we hope you'll be a part of that. I think that's it. We turn now, please rise, for Musaf, page 184.
יתגדל ויתקדש שם רבה, בעלמא דברה כרעותה וימליך מלכותה, בחייכון וביומכון, ובחיי דכל בית ישראל, בגלה, ובזמן קריב ואמרו אמן. יש מרבה מברה, לעלמא ולעלמא יתברך. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלש מקודשה בריחו לילה מכל ברכתה ושירתה תושבחתה ולמטה דן בעלמא. Page 185. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל ואלוהי לאה, האל הגדול, הגיבור והנורא, אל עליון, גומל חסדים טובים, קונה הכל, וזוכר חסדי אבות ואמהות, ומביא גואל לבני בניהם, למען שמו באהבה, מלך עוזר ומושיע ומגן. ברוך אתה אדוני מגן אברהם ופוקד שרה, אתה גיבור לעולם אדוני מחיים מתים, אתה רב להושיע מוריד הטל, מכלכל חיים בחסד, מחיים מתים ברחמים רבים, סומך נופלים רופא חולים מתיר אסורים, ומקיים אמונתו לשני עפר, מי כמוך בעל גבורות ומי דומה לך, מלך ממית ומחי ומצמיח ישועה ולמענתה לחיות מתים. ברוך אתה אדוני מחיי המתים. אמן ארצך רק תשחק כסוצח צפי קודש, המקדישים שמך בקודש, ככתוב היה נביאך קדוש, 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 אדוני צבאות מלוך כל הארץ כבודו. כבודו מלא עולם, משרתיו שואלים זה לזה, איי מקום כבודו לעומתם, ברוך יאמרו. ברוך כבוד אדוני ממקומו. ברוך כבוד אדוני ממקומו, הוא יפן ברחמים, ויחון עם ימחדים שמו, ערב ובוקר, בכל יום תמיד, פעמיים בעבר, שמה אומרים. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. הוא אלוהינו, הוא אבינו, הוא מלכנו, מושיענו, והוא ישמיענו ברחמיו, שנתלענה כל החיים. להיות לכם אלוהים, אני אדוני אלוהיכם. ובדברי קודשך כתוב לאמור, ימלוך אדוני לעולם, אלוהי ציון לדור ודור, הללויה. ימלוך אדוני לעולם, אלוהי ציון לדור ודור, הללויה. לדור ודור נגיגון לך, ולנצח נצחים קדושתך נקדיש, בשבחך לא אלוהים פינו לא ימוש לעולם בהן, כי המלך גדול וקדוש אתה, ברוך אתה אדוני האל הקדוש.
na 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 Page 203, you may be seated. יתקדל ותקדש ורבה, ועל מדגרה כרותב ימליך מלכותו וחייכון וביומכון וחדר וישראל ועלה בזמן קריב אמרו אמן. יש מרבה מברה, לעלם ולנו הלוויה, יתפרח. יתברך, וישבח, ויתפאר, וג'רו וינשא, ויתהדר, ויתעלה, ויתעלה, וקודשה. בריחו. לעילה במקום ברכתה ושירתה, תשבחתה ונחמתה, דמירן ועמה ויאמרו אמן. תתקבל צלות ומאותו לכל ישראל קודם, אבות וישמע ואמרו אמן. יהי שלום רב אבין שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ויאמרו אמן. עושה שלום במרומיו. יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל ואמרו אמן. Enk Eloheinu 204. כאלוהינו, אין כאדוננו, אין כמלכנו, אין כמושיענו, ¿Quién como nuestro Señor? ¿Quién como nuestro Rey? ¿Quién como nuestro Salvador? No de adorenu, no de malkenu, no de moshienu. Bendito nuestro Dios, bendito nuestro Señor, bendito nuestro Rey, bendito nuestro Salvador. Atahu Adonenu, Atahu Malkenu, Atahu Moshienu, Atahu Sheiktiru Avotenu Lebefanecha Et Ketoret Hasalim. עלינו לשבח לדור הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא
חוסד ארץ, ומושבי קרוב השמיים על שמיים. מרומים הוא אלוהינו, אין עוד מצוותו, שבותה לבביך, כי אדוני הוא האלוהים. כן, אומר משהו. ככתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד. ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ. ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו All those in mourning or marking your yard site, please remain standing. Page 207, Mourner's Kaddish. יתגדל ויקדש שמי רבה. אמן. ועמד יברח וירטה וימליך מלכותי בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ויאמרו אמן. יהי שמי רבה ברוך לעולם עולמי עולמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי לקודשה ברכו. לעילה מכל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה דאמירן ועלמה ויאמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ויאמרו אמן. עושה שלום במרמה עלינו ועל כל יושבי תבל ויאמרו אמן. May be seated at Adon Olam, page 211. אדון עולם אשר מלך והתנסה בחפצו כל ואחרי ככלות הכל עם אלוהים נורא והוא היה והוא עובד והוא יהיה בתפארה והוא אחד בן שני להמשילו להחבירה ולי ראשית ולי תכלית ולא העוז והבשרה והוא אלי וחי גואלי בצור חרדים בצרה והוא ניסי ומנוס לי מנת כוסים ביום אקרא וידו אהבת כדרוכי באישה והעירה ועם רוחי כמיעתי אדוני לי ולא ירא אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא. All the kids come under the talit. יברכך אדוני וישמרך יאר אדוני פניו אליך ויחונך יישא אדוני פניו אליך ויעשה לך שלום ויעשה לך שלום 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 ויעשה לך שלום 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 ויעשה לך שלום שבת שלום. Kiddush, third floor.